חושבת שאתה באמת בן אדם טוב, ארבוס. זה לא מדויק, אבל אני יודע שאני עוזר. זה עוזר. התנ"ך שלי. טוב, שיש למישהו משהו שמחזק אותו. כן. אתה יכול לעזר בו. כן. טוב. אני צריכה ללכת. לילה טוב. לילה טוב. נתראה מחר? חוזרת, יופי. כן, כן, זה סוג של אתגר. לפעמים אתה נתקל בבעיה וכל האינסטינקטים שלך אומרים לך לברוח, אבל אסור שזה יקרה, כי זה בדיוק מה שהוא רוצה. אלוהים? איזה אלוהים? השטן. זה בדיוק מה שהשטן רוצה. לא, אתה לא מבין. אלוהים רוצה שאתה תסבול את זה, שאתה תתייסר עם זה. בגלל זה הוא הציג בפניי את האתגר הגדול הזה מלכתחילה. אם תחשוב על זה מהזווית הזאת, אתה תראה שזה ממש... נתראה מחר? תראה מחר שלום. לילה טוב. לילה טוב. דן! אוקיי. בואי נראה. אם אני שם זין מולי. יואו, ניקי, אני שברתי את הרגל, ניקי, יואו, שברתי את הרגל. מה, לא אכפת לך שברתי את הרגל? כזאת קרבה לי. בעיה, אני אלך לשם במסדרון, ויהיה לי שם יותר חם, יותר נעים, מאשר איתך חתיכת עוף קפוא, זה מה ש... יואו, ניקי, אני שברתי את המרפק. ניקי, אני שברתי. לא אכפת לך שברתי את המרפק. אוף! יואו! חזרתי! היי. מה אתה רואה? כדורגל? אני לא יודעת שאתה אוהב כדורגל. אני לא. אוקיי. בילית יפה? פנטסטי, ואתה בילית יפה? כן. ראית כדורגל? לא ממש. אבל לא נתת פה ארוחה. היא דוחה. אתה לא אוכלת את הפורט שהשארתי לך, שאני אביא לך חתיכה. לא, אמי, אל תטרחי. אתה יודע מה יש לך עשה? אני אעשה סלט. זה ייקח שנייה. לא, בבקשה, אמי, אל תטרחי, זה הכל בסדר. אתה לא אוכלת כלום. אבל אני לא רעב. אני לא אוהבת שאתה לא אוכל. אתה לא חולה או משהו? לא. קפה סנדוויץ' אני אוהבת... לא! אבל אתה מקרקר כל הלילה. איזה מזל שאני לא ישנה איתך. אני לוקחת את זה. תודה. אני... אתה בטוח אתה בסדר? כן, קצת עייף. איך הייתה הקלטת שם? ראית את הקלטת? כן, הצצתי בזה. הקלטת שהאם העבודה לבד קראת משל לו? כן. זה משהו? לא ממש. חושב שאני אענה לזה? ממש לא. תמיד רק לוקח את המדשים, ואחר כך אני מתחפרת במיטה, ואחר כך תחבר את הכל ונתראה בבוקר. בסדר. וכך זה תלכין או אספירין כי אולי חטפת משהו. אני בסדר. אני מפחדת מניתוח קיסרי. אני מפחדת מג'וקים. אני מפחדת מעכברושים. אני מפחדת שהוא יעלה. אני מפחד מסוכר. אני מפחדת מסכרת. אני מפחדת שאף פעם לא ישתלב דבר. אני מפחדת שאף פעם לא ישתלב דבר. Supposed to go nowhere.
3 חדרים. תעשי את כל חלון ראווה של בית הפכים, תראי הכל מלא, 3 חדרים, 3 חדרים, 3 חדרים. מאיפה אתה יודע? אני עברתי ואני ראיתי. באמת? אז למה לא נכנסת פנימה? מה? למה אתה משאיר אותו לי? למה שאתה לא תעשה פעם משהו לשם שינוי? למה אתה לא נכנס לשאול על הדבר הזה? לא, אתה יודע מה? אם אתה רוצה לדעת, פשוט נשבר לי התחת. רוח דפוק, אה? אתה לא אוהב את הדירה? לא. אני אמרתי, אני צריך חדר עבודה. אני משיח את הסלון, אמבטיה, את החדר שינה. מה, הכל? מה? מגיע לחדר עבודה. שם אני שם את התחת שלי. עכשיו הוא גם אמור להישאר. אני לא שמעתי את חדר עבודה, אבל שם הוא שם את הלכה. מה? מה אתה אומר לי? מה? כמו אבא שלך. כל פעם שהיו שואלים אותו משהו, מה? אז מה אם אבא שלי אומר מה? אתה יודע מה, למה שלא יהיה לנו חדר עבודה? שישמש גם חדר אורחים. אחותי למשל, שהיא תבוא לבקר, היא תוכל לישון בחדר עבודה אורחים. איפה? על ספה, נשים ספה שנמצא. בשולחן עבודה שלי יכול לאמבטיה? לא, תקשיבי לי טוב, אני רוצה חדר עבודה עם דלת סגורה, עם שולחן מחשב, עם כיסא, מקום לרגליים, כוללית ספרים. אני לא רוצה כל מיני מיטות נפתחות ואחיות שמוציאות את הטמפונים שלהם ותורות אותם על המסקנות והגביעים שלי. תגידי גם למתווך הזה, שאם הוא לא ימצא לו 3 חדרים, פשוט זה מתווך אחר. תגיד לו בעצמך. אני אגיד בנוף מקסים. משהו. היי, אני מצטער שאיחרתי, היו לי המון שיחות. זאת הקללה של החיים המודרניים. אז נו, מה, יש החלטה? תראה. זה קטן בשבילך. אני חשבתי גם. אמרתי אנחנו לניקה, צריכים 3 חדרים בשביל הילדים. בשביל שנוכל לבחור כל אחר הצהריים. אני מבין. כמו אבא שלו. טוב, אז כדאי שנזוז, כן? כן, אני חייבת לחזור לעבודה. אחריי, ניקולה. אני רוצה לבחור בחדר עבודה, כמו אבא שלי. שרלוט. סטוארט, יצא משהו? לא, זה קטן להם, אני ידעתי, אבל היא התעקשה לראות. דווקא מיקום נהדר. בנוף נהדר. אני רוצה להחזיר לך את הקלטת שהשאלת לי. שום דבר לא בוער. נהנית? כן, תוכנית טובה. אני מאוד... יש בתוכנית הזאת מהכל. אני מאוד מודה לך שגיליתי עליה. אני צריך לזכור לראות אותה גם בעתיד. אם אחותך לא תתנגד. מה זה? שזה לא יפריע לה לפתור תשבצים או פאזלים. להקליט תוכניות טלוויזיה, זה עוד איזה לוקסוס של העולם המודרני. פעם, אם היית רוצה לראות משהו, היית צריך להישאר ער כל הלילה, ואם היית נרדם, היית מחמיץ הכל. היום פשוט מכניסים את הקלטת, לוחצים על הכפתור, והעוגה מוכנה. ומה שעוד מדליק לדעתי, זה שאפשר לראות את זה שוב ושוב. ושוב. ואם נמאס לך, זה פשוט למחוק או להקליט משהו על זה. נפלא. נפלא. סטוארט, אולי אתה רוצה לראות עוד קלטת? עוד קלטת? עוד פרק. אני יכולה להשאיל לך אם אתה כל כך רוצה. בטח. מאוד, כן. ברגע שתחזיר לי את הקודם. למקרה שירצה לצפות בזה שוב. טוב, אני אלך לסות להם רק 3 חדרים. אנשים משגעים את השכל ובסוף בורחים. בדיוק.
לגמרי. תן לי עוד אחד, חייב למלא את השלפוחית שוב. אין בעיה. וואו. אתה יודע, עמוס, הבעיה עם נשים, ואל תבין אותי לא נכון, אין לי שום דבר נגד נשים, זה שנשים לא קולטות שגברים צריכים להתבודד. רוב הגברים צריכים להיות לבד לפעמים, אתה לא חושב? כן, אני אומר שגבר צריך להתבודד, ואישה לא. לא באותו אופן, לא. הנה, תראה אותם אנשים, כל הזמן בלהקות, בחבורות, בקבוצות. ככה יש סופות ביטחון. פקה. כן, אישה לא יכולה להיות לבד. בגלל זה אישה לא יכולה להיות אסטרונאוטית, או נהגת בולדוזר, או שומרת מגדלור. בדיוק. בזמן שגבר חייב להיות. גבר הוא לא יתבודד. כן, בדיוק. ואני לא בטוח שאנחנו יכולים לסחוב כל הזמן הזה ביחד. נגיד, ניקי ואני, תשמע, כל גרף שאני תוקף, זה מקפיץ אותה. היא גם לא מקשיבה באמת. אתה מבין? כמה שאני יותר משתדל ככה אני יותר מופל, אני לא יודע איך להתמודד איתה. מה אתה אומר, רמבוס? אל תשאל אותי. לא. אתה איש העולם הגדול, מה אתה היית עושה במקומי? טוב, אולי הייתי לוקח ככה פסק זמן. פסק זמן? לא עושה באופן זמני ככה, מתרחק קצת. אני יותר מדי אחד בתחת של השני. אתה צודק. האדירה שלנו כל כך קטנה שאנחנו כולם נתקלים אחד בשני. אתה רואה? ואנחנו גם מגיעים 10 ביחד. לא, אז אני בטח צודק. כן. אז איך עושים לך? נכון. זה מה שרציתי להגיד לך. אני היה לי אותו דבר עם כן מערכת יחסים. לא משנה, אז בכל אופן, הרגשנו שאנחנו גם אחד בתחת של השני, וצריכים קצת להתרחק אחד. אז נפעלנו, לקחנו פסק זמן, באופן זמני, כן? אחרי שבוע הרגשנו שאנחנו לא יכולים אחד לראות. וחייתם באושר לנצח נצחים. באושר כן, אבל לא לנצח. חשוב נפרדתם. וואו. מה זה עצוב? לא, אבל אם בדיוק ניקי רוצה לחזור אליי ואני עם השנייה, באופן זמני. אז מה שאתה אומר שאני בעצם צריך להכיר מישהו. והבעיה שאני לא פוגש יותר מדי אנשים בזמן האחרון, זאת הבעיה. אתה יכול לפרסם הודעה בעיתון? מה? אמי! חזרתי. את בסדר? מה? כן. יופי. מה, את שוב יוצאת? עוד כמה רגעים. צדק? בטח. אני אקח אותה. יודעת מה? בואי נהיה הרפתקנים. נשתה במטבח. תה ליפטון אחד רותח עם חלב וביסקוויטים מיד מגיע. מעולה. בעת שנולד את יוצאת להרבה זמן? בימי הורדוס המלך, באו לירושלים חכמים מהמזרח. זונה בריבוע. שאלו, היכן מלך היהודים אשר נולד? שרותה. כי ראינו את כוכבו במזרח ובאנו להשתחוות לו. בוסה באצבע. כאשר שמע זאת הורדוס המלך, מוצצת. נדהם הוא מוצצת. וכל ירושלים עמו. הוא כינס את כל ראשי הכהנים וסופרי העם, טרנג'נטית. ושאל אותם איפה ייוולד המשיח. הוא הולך מצצוע. אמרו לו בבית לחם יהודה, כי כן נכתב על ידי הנביא. מה, את ערה? הייתי בטוח שאת ישנה, לא צריך להירדם. לא הצלחתי. דן, מה? תקשיב. כן, דן, שומע? הוא? קצת, לא ממש. גם אני חיכיתי יותר מחצי לא. דן, כן. מה קורה לנו? גם הגעתי להחלטה הלילה. גם אני. אוקיי, בסדר, אני ראשונה. אני רוצה להיפרד.
מה? אני עדיפה. אני רוצה שתי ימים אני כבר הלילה, אני מתרחק כבר. זה בדיוק מה שאני החלטתי. בהתחלה לא היה יום, אבל עכשיו סוף סוף אנחנו מסכימים על משהו. כן, אנחנו צריכים קצת אוויר, ניקי. בדיוק. אני רק רוצה שתקחי בחשבון שאני יכול להכיר מישהי. למרות שאתה קצת מבוגר, אני לוקחת את זה בחשבון. אתה יודע, דרך אגב, במה אני חושבת? מה? רק להכיר מישהו, היא נראית לא רע, לא? מהמם? ממש. האישה הכי סקסית בעולם. מה נשמע את זה דווקא עכשיו שאתה רוצה תני לחתום? לי לסיים, את יפת כמו קליופטרה, והגוף לא שלך, רוצה להקשיב לך. כשאני מסתכל עליך ככה, אני פשוט יכול להתעלם. די כבר! קח את הדברים שלך ותעוף! אני לא יודע לאיפה אני הולך עכשיו. להורים שלך. אבא שלי בבית, לא ייתן לי להיכנס. אני אסתדר. אני אסתדר. שרלוט! מה? וואו! שרלוט! לא, מה אתה רואה? מה? אני שאלתי מה אתה רואה. חזרת מה מוקדם. זה היה? מאיפה יש לך את זה? מה? סתם, תוכנית סקס מחורבנת, קפצה לי בזיפזוק. בטלוויזיה? כן, איזה ערוץ? לא, ערוץ. וידאו? וידאו, כן. השאילו לי, נתנו לי בעבודה. השתלמות עסקית. סתם, בדיחה, משהו, בדיחה, קטן, משהו. צפית בפורנו? זה בדיחה? זה בדיחה. זה פתטי ועצוב, זה מה שזה! לא תגיד לי מה קורה לו. רגע, תני לי להסביר. מה קורה לך? מה קורה לך, אידיוט? רגע, אבל אם זה, את עושה מזה, תני לי להסביר. אם מוצ'י. אוש. בסוף אנחנו נשפטים ונסלחים. כן? כן. בדיוק כמו שאביך יסלח לך פעם. אבי יסלח לי, אני צריך לסלח לו. הוא עוד כועס עליך, ואתה יודע את זה, נכון? נכון, אז מה? אולי הוא רצה שיצא ממך משהו אחר, או שאולי הוא מתחשבן איתך. זאת בדרך כלל הסיבה. אמא נפטרה מזמן? לפני 3 שנים. אבא עזב אותי כשהייתי בן 15, ואמא אז חלתה ואני טיפלתי בה. אני טיפלתי בה עד שהיא נפטרה. כשהיא נפטרה, אני גם הפרעתי אותה. לא חשוב, לא לדבר על זה. אני מצטערת. ואז כשהיא נפטרה גם אבא חלה. היא לא הייתה לי ברירה, הוא חי עם מישהי שהתעללה בו, ורצה רק את הכסף שלו. אז הצעתי לו לבוא לגור פה. זה המצב עכשיו. למה הוא עזב אתכם כשהיית בן 15? יש המון סיבות לזה, אני לא יכול לדבר על זה, זה קשה. בטח, אני מצטערת. הוא היה איש אלים. הוא היה אלים גם כלפיי וגם כלפי אמא. אז אמא העיפה אותו מהבית.
ואני עכשיו לבד פה, מטפל בו, עודד לגבי. טוב, כדאי שאני אלך עכשיו. אני מכיר אותה. מצטער, לא הייתי צריך להכיר אותה. זה בסדר, אבוס, זה בסדר. תודה. נתראה מחר. כן, שלום, נתראה מחר. לילה טוב. לילה טוב. כמו שאמרתי, זה לא מה שאתם מחפשים. אני בטוח שהערוץ שלך כאן יגיד שהיא מצ'וקמקת, זה נראה לבן אדם אחד, אין חדר עבודה. בסדר, אני יודעת, אבל אני רוצה לחשוב על זה.